The route guidance would start now. This is a fairly Muslim neighborhood. I mean, here's a halal butcher shop. If I was to walk down the street with an Israel football top on, then that would be a silly thing to do. Would they attack you? The possibility is obviously there. בכל המקומות שבהם הסתובבתי באירופה לחפש אחר התעצמות האסלאם, פגשתי גם את הקהילות היהודיות. אם מישהו יש לו איזו צורה של יהודי, הוא בסכנה. שנאלצות להתמודד עם השינוי הגדול הזה ולהסתגל למצב החדש. In 6th grade I got beaten up just because I was a Jew. ניכר שמאז סיום מלחמת העולם השנייה לא הייתה תקופה שיהודים הרגישו בה במצוקה רבה כל כך. There are two policemen 24 hours here outside. במשחק של נבחרת ישראל שפוצץ על ידי המון מוסלמי בשוודיה, דרך רב שהוקע על ידי מוסלמים ברחוב בגרמניה, אחד מהם שאל, אתה יהודי? חטיפה ורצח בעינויים של אילן חלימי בצרפת. הם עינו אותו במשך 3 שבועות ואז פשוט זרקו אותו, מכוסה בכוויות ודקירות. ובמרץ השנה, רצח של מורה ו3 תלמידים בבית ספר יהודי בטולוז. אתם מוזמנים למסע בין הקהילות היהודיות באירופה בעקבות התעצמות האסלאם. יש אנשים ברחוב ששונאים אותנו בגלל שאנחנו יהודים. מסע שמספק לנו הצצה לאנטישמיות החדשה, זו שבעקבותיה התקריות האנטישמיות הופכות ממעשים יחידים לגל של ממש ההולך ומקצין. Si vous rentrez en tant qu'Israélien à la mosquée et vous font sortir. Et moi je vous fais sortir. אירופה של היום חווה גל אנטישמיות שמופנה כלפי היהודים מצד המיעוט המוסלמי ההולך ומתעצם. לפני כמה שנים היה פסטיבל, אז היה שם אחד הגיע שהוא היה סומלי והתחילו לדבר על השיער של הבן שלי. הוא אומר, מאיפה אתה? מאיפה זה? אז הוא אומר, אני מישראל. אז הוא אומר, יהודי? כן, יהודי, אני יהודי. איכשהו גמר להגיד את המשפט הזה, אתה רואה איזה בחור פלסטיני מגיע, אומר, מי זה היהודי? הכל בערבית, כן? ושהוא הצביע לו על יונתן, אז הוא התחיל להקרות את יונתן. עיקר אותו. וכשהוא היה על הרצפה, נתן לו מכה ואמרנו, אתה גאה עכשיו להיות יהודי? אתה גאה להיות יהודי? הוא שואל, ערבי במלמו בשנות ה-2000 שואל אם יהודי גאה להיות יהודי. האדמה מוארת, אנשים לא מרגישים את זה אפילו. הם חיים בעולם אחר לגמרי. מתי הם ירגישו את זה? כשיהיה פיצוץ. פלאפל, במלבונגן אני הייתי הראשון. הפלאפל נמצא בצד הזה. אמנון צוברה הוא אחד האנשים הפעילים ביותר בקהילה היהודית הקטנה של מלמו. כשהגיע לכאן לפני 27 שנים והביא איתו את בשורת האוכל המזרחי הים תיכוני למקום, הגירת המוסלמים עוד לא נראתה באופק של העיר האירופאית, הצפונית והשקטה הזאת. כשהערבים ראו שזה הולך עם פלאפל, אז הם התחילו לבנות בעצמה ופתחו בכל פינה פלאפל, קבב, שווארמה. לא יכולת להישאר שם? אני לא חושב שהייתי רוצה להישאר, כי הזמן היה ללכת משם. כמו הרבה עסקים של יהודים ואפילו ישראלים שהיו באזור, הרבה נסגרו במשך הזמן. וכשאתה רואה את זה היום? היום אני אומר טוב שעזבתי את המקום. אם הייתי נשאר, אני מתאר לעצמי שיכול להיות לי הרבה בעיות. אז היה עדיף פשוט לגמור ללכת. בעשור האחרון האוכלוסייה המוסלמית הלכה והתעצמה, וכיום היא מהווה כ50% מאוכלוסיית העיר. במקביל הלכו ותפחו התקריות האנטישמיות, ואלו הובילו את היהודים כאן לעמדת התגוננות. זאת הגננת תקווה. תקווה מכפר יונה, נתניה. זה היי, זה שלום, זה אני לא מדברת עברית. Tell me about this building. The bottom floor we have the congregation hall, where we have parties, bar mitzvahs and stuff like this. 4th and 5th are offices and apartments. We have had suspicious cars driving by. We have had hatred emails and phone calls that have come to the community. It can be more or less from anyone that doesn't like the Jews, doesn't like Israel. אתה ערב? נעים מאוד. צבי. אז בוא, אנחנו איתך. בוא, ניכנס. אני כבר התחלתי לחשוב איך אני
אתקשר עליכם. הייתי ככה מלא להיות פה עכשיו. למה? מה קרה? שלום, כמו נמצאים? רב הקהילה שניאור קסלמן לא סס לדבר איתנו. הוא חושש שאם יחשוף את מצב הקהילה, הבעיות רק יחמירו. אני רק צריך להתקשר לראות אם יש משהו אני לא רוצה לקחת אחריות על עצמי. תתקשר, תבדוק. Good morning. Baruch Hashem. I have a whole gang of people over here on me in my office. Is there anything that they should not film? זה לא הולך בכיוון טוב. זה רחוק מלהיות במצב שהיהודים לא יכולים לגור פה. אבל יש אנטישמיות פה. מצד מי? מצד מי? לא זוכר. יש את המקומיים, את השוודים, ויש גם את המוסלמים. הם גם מקומיים. אוקיי, אז איך קראת להם? צעירים ממוצא מזרח התיכון, אפשר להגיד. אני קורא להם מוסלמים, אתה יכול להשתמש במונח שלי. לי זה לא כל כך מעניין אותי, לא. זה אולי לא מעניין אותו, זה אולי לא באמת קורה, אבל כמה דקות מאוחר יותר הוא נאלץ להתמודד שוב עם המציאות העיקשת במלמו. How's life? Jag har kommit för att prata om det är att vi har ju en situation här med pojkarna i skolan. En del av det känner du ju redan till. Men det har också händelser när han har stått utanför skolan efter skoltid där de här har stått och även ytterligare arabiska kompisar utanför skolan. Och så pratar de och verkar hotfulla och pratar arabiska. Skrika på arabiska och någonting att han skulle skicka sina kompisar på mig så de skulle slå mig och sånt. Hur många finns det i din klass? I en vanlig klass? Lite om, det var 2 händelser som polisanmäldes och trots att man hade namn och man hade vittnen, trots allt det här och att skolan hade bevis och allting, så la man ner åtalet. Here you see the anti-Semitic crimes. We keep track of crimes that is motivated by hate. This is assault, harassment, this is discrimination. So it's very, very bad that the Jewish community is targeted the way they are, because we have seen it. In 6th grade, I got beaten up just because I was a Jew. One girl, she wrote on the wall, Jew whore, and stuff like that. So you can't say that you are Jewish? I never wear my Magen David. I used to wear it before, but never now. And I'm not telling all the people I'm Jewish, but I'm proud of being a Jew. It's not that. It's just like I'm afraid that people will hurt me or my loved ones. בקהילה הקטנה והחמה הזו יש גם יהודים שמשתייכים לארגוני שמאל וזכויות אדם. אנשים כמו אילנה אדנר, שחיה כאן כבר 36 שנים. היא מלמדת שוודית בקורסים למהגרים ועוזרת לפליטים בתהליכים הבירוקרטיים של רישיונות עבודה וקבלת אזרחות. את עוזרת למוסלמים לקבל רישיונות הגירה? אני לא עוזרת למוסלמים, אני עוזרת לפליטים. אני יכולה להראות לך, למשל, איך אני עובדת. במקרה, יש לי פה את הארגז הכבד הזה. רגע, במקרה יש פה מישהו שלא הכרת לי. סליחה, אוי, זה בשאר. היי, בשאר. הוא פליט, הוא מעיראק. הוא הגיע לכאן כמבקש מקלט מדיני. You understand? You understand, אוקיי. איך אתם מדברים? בערבית? אנגלית, ערבית, שוודית. פה ניירות כל הלווים שהוא קיבל ממשרד ההגירה, ועכשיו נגיש בקשה, ערעור לבית המשפט האירופאי לזכויות אדם. פחדת לומר שאת יהודיה? לא, אני אמרתי להם, אני מישראל. אז את פלסטינית. אמרתי, לא, אני לא פלסטינית, אני יהודיה, ואז פתאום, כאילו במקריות, כולם ברור שיש לי מגן דוד. יש לי מגן דוד, אמנם קטן, אבל רואים אותו. בשאר ותלמידים לשעבר שלי לא נתנו לי ללכת לכיכר הירקות, לא נתנו לי להיכנס לשום אזור שיש בו ערבים. قلت إنه مرات أنتم أعطيتها لها حماية عشان ما تدخل ويصير لها مشاكل. يعني شعور صحيح يصير عندها يعني كونها من أقلية يعني والأغلبية يعني بالمنطقة هي أغلبية مسلمة وكانت أحداث. In Malmö, Jews cannot walk the streets with, let's say, the Star of David or a Jewish outfit. That is very, very unsafe. I think half the Jews of Malmö have left, if not more. מלמו כקהילה היא מתמעטת, כמות היהודים קטנה, ואני לא רואה עוד עתיד לקהילה. וזה קרה בהרבה קהילות מסביב גם כן, שהם נעלמו פשוט. וזהו, ככה נעלמת קהילה.
This is a Muslim neighborhood. I mean, here's a halal butcher shop. If I was to walk down the street with an Israel football top on, then that would be a silly thing to do. Would they attack you? The possibility is obviously there. Here we are just driving past a Jewish school. You can see there's a security guard. The government, last year and again this year, the first time ever, they gave money for security guards at Jewish schools. This is the synagogue building here. During Operation Cast Lead, a group of people tried to throw a Molotov cocktail through the windows. Now imagine that we had a situation where one of our shuls was burnt. Then we would have a community in a state of real fear. It used to be from Nazis. Over the last 10, 15 years, it's far more been the Islamists. And it's amazing how the identity of the anti-Semite can change, and the things that they say just seem to stay the same. Believe me, with well over 2 million British Muslims, anybody visiting Britain would see that anti-Semitism. You have 15 synagogues, 15 supermarkets, 2 food shops, 2 meat shops. You have a big grocery shop with 40,000, 25,000 Jewish people walking along the streets here. הקהילה היהודית באנטוורפן, הגדולה ואחת הוותיקות באירופה, מתנהלת עד היום כסוג של שטייטל מודרני. היי, שלום, שלומך, ברוך הנמצא, ברוך השם. זה בית יהודי טיפוסי בתוך השכונה. יש פה קהילה יהודית מאוד חמה, מאוד מאורגנת. חיים צד לצד עם גויים, בבניין הזה יש גויים. מנסים לחיות כמה שיותר בשקט. זה המוטו שלנו פה. פעם, רוב רובה של הקהילה היהודית חיה מהצד השני של הגשר. היום, מי שנמצא שם הם המוסלמים. תשמע, אתם חושבים? תהליך זוחל כזה של כיבוש, אבל בינתיים החיים עם זה. תהליך זוחל של כיבוש. אז אם כיבוש, אז עוד 10-20 שנה כבר לא יהיה רובע וגשר. אנחנו נעמוד כאן על איזה אי קטן ונגיד, שמע, פעם... נכון. אתם לוקחים את זה בחשבון? כן. אם פעם דיברו פה על האנטישמיות ועל הדברים שפעם יקרו עוד פעם או לא יקרו, כן? פעם היום אם מדברים על העתיד, מדברים על העניין הזה של איך אנחנו נחיה פה עם המוסלמים. Ça, c'est le 9e arrondissement de Paris. C'est un quartier où des Juifs ont beaucoup habité. Et beaucoup sont venus ici, beaucoup de Tunisiens, beaucoup de gens qui venaient d'Algérie ont habité ici. J'étais à la Femken. סמי גוזלן, מראשי הקהילה היהודית הגדולה של פריז, קיווה שדווקא הקרבה בין יוצאי צפון אפריקה היהודים למוסלמים תיצור שיתוף פעולה בין הקהילות, אך המציאות הוכיחה אחרת. Des restaurants étaient attaqués, des rabbinim étaient attaqués, des enfants étaient attaqués dans les écoles. Et peu à peu, donc, les gens se sont déplacés et ont laissé leurs magasins. Les Juifs ont toujours eu une position très médiatrice, parce que beaucoup viennent de pays arabes. Donc ils ont plutôt tendance à être accueillants vis-à-vis des populations musulmanes, même si eux ont été expulsés et qui ne peuvent pas y retourner d'ailleurs pour beaucoup d'entre eux. בית הכנסת היהודי באחד הפרברים של פריז, בשונה מלונדון, בשונה משוודיה, נמצא בתוך ריכוז של קהילה מוסלמית. בשנת 2000 קלטה מצלמת האבטחה את צעירי השכונה המוסלמים זורקים בקבוקי תבערה על דלת בית הכנסת. רק באורח נס לא היו נפגעים, אך המשטרה לא תפסה את העבריינים, ומאז האבטחה הוגברה. ברוך הבא, בוקר טוב. ברוך הנמצא, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? ומה שקרה זה היו צעירים שככה רצו בתור מחאה. הדור שההורים למשל, יש לנו יחסים טובים איתם. כן. אבל הצעירים זה משהו אחר. אני לא יודע איך המדינות האירופיות לא מתגוננות בפני זה. לא, אבל זה כי יש להם רק דבר משותף, היהודי. Il y a un grand malaise en France par rapport aux Juifs, même si l'État, le président de la République,